יאנסו אותנו. האימפריה צופה את הצעדים שלנו טוב יותר מרגע לרגע. זה כבר יעט אותם. גובי, איפה אתה? אנחנו צריכים איסוף עכשיו. אנחנו לא רחוקים מעמק טולרה. ניפטר מהם במבוך. לא טוב. גובי אמר שהם חצבו במעבר. יופי של עיתוי. כבר אין לנו לאן לברוח. אנחנו מגיעים אליכם מצפון. אין לכם זמן לנחות. אנחנו לא נוחתים, תפנו דרומה. הרה, אין לנו זמן! פשוט תסתובבו. אנחנו נדאג לאימפריה. היא הייתה רצינית? נו מה, הבת שלי תמיד רצינית. זה עובר בגנים. של המורדים מתקרבת. תוריד אותה! לסיפון. אני מורידה את הרמפה הקדמית, תקפצו פנימה. עם הבלארגים? כן, גם הבלארגים רצויים פה. לא חשבת על זה עד הסוף, נכון? היי ילד, כזאת תלבושת יש לך? לא. הילד חוצה את הקסדה שלך, מצטער. באת בדיוק בזמן. תודה שהובלתם את ההספקה. לא היה לנו קל לעבור את ההסגר של האימפריה. חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.